תודה רבה לכם שבאתם לפה לחבק אותנו, לחזק אותנו. אנחנו רוצים להחזיר לכם כוח, להחזיר לכם מאבק. קחו את הכוח שאתם מרגישים פה היום אליכם, לקחו של הסטודנטים. כנס שליחי חב"ד בקמפוס מכל העולם הגיעו לפה, מתכנסים ביחד, מתחברים ביחד. החוק הזה שאני מתלהב ומסביר לו על הכינוס, אני אומר, רגע, איפה אתה? אתה בניו יורק? אתה יודע ששם תמיד זה הכנס של כל השלוחים מכל העולם. אמרתי לו, לא, אני פה בירושלים. אז מה הם עושים פה? אמרתי לפאר, הם באו לפה בשבילך. בשבילי? כן, בשבילך. אחרי מה שנקרא אוקטובר 7, זוכר איך הרגשת, איזה תחושה, איך שאלת אותי, מה אפשר לעשות? איך אני יכול לעזור לעם ישראל? ואיך צחת בהנחת תפילין? איך הרסנו ביחד משלוחים לחיילים? ויצאנו לשטח לחלק להם אותם. אתה זוכר את ההתעוררות של הנשמה שהייתה לך? אני רוצה לומר לך שגם להם יש הרבה פאר. או ג'ו, מייקל. אתה לא לבד. יש איתך כל כך הרבה סטודנטים, אלפי סטודנטים שמרגישים את מה שאתה מרגיש. את ההתעוררות הגדולה הזו. אז אני רוצה לומר לכם תודה רבה שבאתם לכינוס השלוחים דווקא פה בארץ. באמת, אני אגיד לכם מכל הלב שקיבלתם את פאר. חיבקתם את הנשמה היהודית, חיבקתם כל כך הרבה צעירים, סטודנטים, שמרגישים את החיבור לנשמה שלהם, רוצים להרגיש שהם לא לבד, שכל העולם נמצא איתם ביחד, שכל הצעירים היהודים מכל העולם מרגישים את מה שהם מרגישים. ואני רוצה לומר לכם גם באופן אישי, אני לא זוכר מתי יצא לי לשבת. שוב, באמת, מכל העולם, מאריזונה, מליברפול, מכל מיני מקומות, מרגישים ביחד, סנט לואיס. ובאמת מרגישים משפחה אחת. תודה רבה לכם שבאתם לפה לחבק אותנו, לחזק אותנו. אנחנו רוצים להחזיר לכם כוח, להחזיר לכם מאבק. תקחו את הכוח שאתם מרגישים פה היום אליכם, לקחו של הסטודנטים, ובעזרת השם לחבק את כל הנשמות היהודיות בכל העולם ולהביא לפה את הגאולה השלמה. תודה רבה.